שלום לכם. כנראה שהמתח שקיים בין האנשים שחיים בכדור הארץ ומנהלים את חייהם, כל אחד כפי הבנתו וכל אומה כפי צרכיה, לבין השמיים, לבין בורא עולם, לבין כביכול אותם כוחות וזרמים אלוהים, מתח הזה הוא מתח מובנה בתוך החיים האנושיים ואלוהים. דיברנו על כך באופן מסוים בשבוע שעבר, כשעסקנו בפרשת בראשית על החיבור בין שמיים וארץ, והיום נחדבר או ננסה לחדד את זה באופן מעשי יותר על יחסי הכוחות, על המאבקים, על הורדת הידיים שבין שמיים וארץ. הפרשה היא פרשת נוח, עם גיבורי הפרשה איתך הרב בני לאו. אתה יודע, העולם נברא, נברא, עכשיו צריכים לקבוע את כלי המשחק, והפרשה נראית כאילו שיש פה הורדת ידיים. האדם בא אומר, ריבונו של עולם, בנית את העולם, תודה רבה, עכשיו תן לי לשחק את המשחק. תן לי לבנות, תן לי לייצר, תן לי לזרוע, תן לי לנהל את העניין, אני כבר ילד גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני בראתי, אתה אבל תעשה מה שאני אומר לך. אל תרים את הראש ואל תתחיל להיות חכם יותר מדי, אתה עדיין שכיר, לוחסן, עבד שלי, תעשה בדיוק מה שאני אומר לך, ואם תסתה, אז אני יודע גם להביא מבול, אני יודע גם להחריב. אדם אומר, ריבונו של עולם, באמת אותי להיות עבד, לא הייתי בא, אני רוצה להיות קצת בעל הבית גם כן. ההורדת ידיים הזאת מתחדדת בפרשה, כי האדם בונה מגדל והקדוש ברוך הוא מחריב. האדם יוצר מציאות והקדוש ברוך הוא מציף את הכל במים. אז מה עם כללי המשחק? אז מה תפקידנו, מה תפקידו, ואיך מוצאים איזשהו איזון בין הבוס לבין העובדים? תראה, באמת החיבור בין פרשת בראשית לפרשת נוח היא בסיום של פרשת בראשית, שמתחילים את תולדות האנושות. אני רוצה עוד לגעת בזנב של פרשת בראשית כדי להבין משהו מפרשת נוח. היה רצח, אתה זוכר, קין והבל, ובמקום הבל שהרגו קין, אז נולד איש חדש שנקרא שט. הרעיונות הללו שיש שמות לאדם שבעצם מסמלות את, את המהות שלו בעולם, הרעיון הזה בא לידי ביטוי בשמות גם של קין, גם של הבל, גם של שט, שהופכים להיות לשלושה זרמים בתולדות האנושות או בתולדות האדם. אנושות ואדם זה לא אותו דבר, תכף ניגע בזה. קין במהות שלו, בשם שלו, אומרת האישה שילדה אותו, קניתי איש את השם. זה השופינג הראשון? אתה יודע, אתה אומר שופינג, זה נקודה כל כך עמוקה למה שנדבר עוד מעט, בגלל שזה רכושנות. המאוויים של האדם להשתלט, שלי. היא נמצאת במקום שהוא מאוד בעייתי, מכיוון שאתה זוכר שכמה פסוקים לפני כן, כשהקדוש ברוך הוא בורא את האישה, ואז האדם מסתכל עליה וקורא לה בשם. הוא קורא לה בשם ואומר, אם כל חי. כשבן אדם קורא למישהו אחר בשם, הוא מפגין בעלות, הוא מפגין אדנות. האישה לא עשו אותה כנראה אתמול במובן הזה. והיא, ברגע שהיא מולידה, היא מרגישה שהיא שותפה לקדוש ברוך הוא בבריאה. האדם שותף זוטר. האישה שותפה מלאה. היא הרחם. כן. היא הרחם. היא החוט של החבל הטבור, היא החיות אחר כך של החלב, היא באמת מולידה. ובשנייה שהיא מולידה, היא מדמה את עצמה לקונה. עכשיו, תחשוב שהביטוי קונה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, קונה שמיים וארץ. אמרנו, בראשית ברא, קונה זה כמו בורא. והאישה אומרת, אני קניתי איש את השם, זה שלי. לגדל ילד בתודעה של קניתי, זה קין. קין הופך להיות האדון. לידו יש אח, לא משנה בין כמה האח הזה, תאום, בין דמותו, ובכלל לא משנה. אבל האח הזה הוא הבל. קוראים לו הבל. אגב, לא כתוב מי קרא לו הבל. ויקראו לו אביו ואימו, קוראים לו הבל. הבל זה אומר דרך אגב. הבל זה, הבל זה בא והולך. הבל זה לא ממשות. כאילו, אחרי שנולד קין, אז למה צריך עוד אחד? הבל הוא המיותר. איזה תודעה תחשוב, שבן אדם מסתובב בעולם עם תחושה, אני הבל. עכשיו הם יוצאים לחיים. קין עושה את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה לאדם לעשות. מה הקדוש ברוך הוא ציווה לאדם לעשות? לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, כן. נכון? 3-4 לעבודה. לעבוד את האדמה. עבודת האדמה זה גם סוג של קניין. כשאדם חורש באדמה, הוא עושה מעשה של בעלות. איך קוראים בשפת חז"ל לעבודת האדמה, לעבודת השדה? קוראים לה שדה בעל.
בעל זה בעלות. למה שדה בעל? כי אני נכנס בכוח בתוך האדמה. אני חורש באדמה, אני עושה קניין באדמה. ככה קונים שדות. אני עושה הקושן שלי, הכוח שלי, זה על ידי החריש. קין הוא קונה. הוא עצמו בתודעה של קניין, והוא קונה את השדה. הבל רואה צון. הולך על פני האדמה. לא נכנס באדמה. לא מחובר. לא מחובר לאדמה. הולך ושומר על הצון. המריבה ביניהם היא מריבה מכאיבה מאוד, מכיוון שקין בסופו של דבר הביא ביקורים להשם ממה שגידל האדמה. הוא הביא מהתבואה, הביא מהפירות, מה שהוא גידל. הבל הביא, אומרת התורה בבראשית, גם הוא מבחורות צנו, מחלביהן, וישה השם להבל ואל מנחתו, אל קין ואל מנחתו לא שעה. למה? התשובה היא ככה. זו תשובה מעצבנת, תשובה שילדים, למה ככה? אבל למה ככה זה אומר, אתה לא יודע את כל מה שהוא עושה, אבל קין זכה במרכאות כפולות ומכופלות להסתר פנים. הסתר פנים זה אומר שהקדוש ברוך הוא לא הראה לו פנים של רצון, ואז נפלו פניו של קין. והקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו, למה חרה לך? למה נפלו פניך? הלא אם תיטיב שאת. ואם לא תטיב לפתע חטאת רובץ, אליך תשוקתו, אתה תמשול. כשאני שומע את השאלה הזאת של הקדוש ברוך הוא את קין, זה מזכיר לי מאוד את השאלה של הקדוש ברוך הוא ליונה ביום הכיפורים, לאחר שהוא מגלה שאותו כיקיון נבל, למה חרה לך אותו דבר? מילה במילה. עכשיו, זאת שאלה שיש בה מן הכעס, שאתה כועס על הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע למה אני כועס עליך? אתה הסתרת פניך ממני? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מסוגל להשתפר. זה בידיים שלך, נפלת, תקום. וקין רוצח. זאת אומרת, על הצומת הזה קין נפל. וכשקין רוצח, זה המעשה שאומר, אני אראה לך מי בעל הבית. הרצח זה הסוף של הקניין. אחרי שקניתי, אחרי שחרשתי, אחרי שבעלתי, אני גם אראה לך. אני אראה לך, זה האלימות הכי גדולה שאומרת, אני בעל הבית. אני קין. ואז... אז בעצם לא משנה את מי הוא רצח, אלא נכון. עצם העובדה שהוא רצח. עצם העובדה שהוא רצח. ואז הבל היה יחדי שהיה בסביבה. זה העניין. אמת, אמת, אמת. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה, והוא אומר לו, השומר אחי אנוכי. שומר אחי אנוכי, מה אני שומר? אני עובד, אני לא שומר. אין לי שמירה בעולם. העונש שלו, אני הכל הולך לקראת נוח. העונש שלו, נע ונע תהיה בארץ. הקניין זה אחיזה, אתה תלוש. קין תלוש, זה הרוצח. ואז מגיע הילד הבא. האישה, אותה אישה שקראה לילד הראשון קין, היא קוראת לילד החדש שט. שט. כאילו אומרת, עזוב אותי אלוהים. אני מקודם טעיתי לחשוב שזה שאני הרע, זה שאני יולדת. אני בעל הבית. אני בעל הבית, אני קין. שטויות. היום אני יודעת אחרי הרצח שהבן שלי רצח את הבן שלי. היום אני יודעת שאין לי קניין בעולם, אין לי אחיזה בעולם. הכל שלך. לכן מה אני קוראת לילד? שט. מה זה שט? שט לי אלוהים זרע תחת הבל כי הרגו קין. עכשיו שט, גם הוא מתחתן, והוא מוליד ילד. איך קוראים לילד של שט? אנוש. מה זה אנוש? זה לא אני. אנוש זה חלש. אנו כמו חולה אנוש. חולה אנוש. עכשיו... מה אנוש? כי תזכרנו, אבל... נכון, זה אותו פסוק. זאת אומרת, האנושות היא אנושה? האנושות זה חולשה, בדיוק. אנחנו מגיעים לנקודה. הרמב״ם אומר נורא יפה, הוא מסביר פסוק, כי כתוב ששט הוליד את אנוש, ואז אומרת התורה, זה עדיין בראשית, אומרת התורה, אז הוא חל לקרוא בשם השם. מה זאת אומרת לקרוא בשם השם? אני חלשלוש, אני לא קין, אני לא אדון, אני לא בעלים, אני לא קניין, אני כלום, אני אנוש, אני שט. ואז אני מתחיל לקרוא בשם השם, אנא השם הושיע נא. אתה יודע שכשאתה נמצא במקום של אנשים חזקים, כוחניים, מרד הנפילי, מעיין מתגבר, אתה נמצא במקום חזק, אין שם תפילה. אין זמן לתפילה. אין ראש לתפילה, אין לב לתפילה. כשאתה נמצא בפתח של חדר מיון, פתח של חדר יולדות, לא עלינו בכל פתחי החולים. שם יש ערימות של ספרי תהילים. אנא, אנא השם, אנוש. אז אוכל לקרוא בשם השם. זו טרגדיה. אדם לא מסוגל להתפלל כשהוא חזק.
אז הוא חלש. ואז הוא מתפלל. עכשיו, שים לב, העולם מתקדם לדורות. האדם מתקדם על ידי שט, דור אחרי דור אחרי דור, ובסוף יגיע 10 דורות מאדם דרך שט, דרך אנוש, עד נוח. עד לנוח.